שלום, שוב איתכם, ערב שבת, פרשת כי תצא. פרקי 929, אנחנו כבר לקראת סוף ספר מלכים א', מסתובבים דמות של אחאב, מלך ישראל, נפגש עם אליהו הנביא, קוראים אחד לשני עוכר ישראל, אתה עוכר ישראל, אתה עוכר ישראל. אנחנו נרצה לדבר על, גם על זה וגם על זה, גם על פרשת כי תצא וגם על הפרקים האלה של 929, עם האורח שלנו, יושב ראש מפלגת זהות, משה פייגלין, שלום, ברוך הבא. שלום הרב בני. אני חושב שנדבר הרבה על זהות. נדבר על, על זהות, ואולי נדבר גם על פחדים ועל תקוות, ואני רוצה לצלול איתך ישר פנימה, בסדר? פרשת כי תצא היא עמוסה ב, כמו שאומרים, עצים ויער, שמרוב עצים לא רואים, מלא מלא מצוות שאתה מלקט אותם, והמון אנשים ניסו לעשות סדר ב, ביער הזה, נכון? לראות את העצים שמתלכדים לתמונה. אז אני אתחיל מתמונה אחת, בסדר, מעץ אחד, ונראה לאן זה ייקח אותנו. כי תצא מחנה, אני קופץ איתך ישר פנימה, הפרשה היא פרשת כי תצא, אבל יש פעמיים כי תצא בפרשה. הפעם הראשונה מספרים לנו את סיפור כי תצא למלחמה, ואז אתה תראה פתאום אשת יפת תואר, ומדברים איתך על האיפוק, ומדברים איתך על איך מתמודדים עם יצרים במלחמה, ואיך מתמודדים עם כל מיני תנועות כאלה של מה לגיטימי ומה לא. לא יודע אם נגיע לשם, אבל אני בוחר דווקא להתחיל מהכי תצא השני. הכי תצא השני זה כי תצא מחנה על אויביך, ונשמרת מכל דבר רע. עכשיו, פסוק נורא נאיבי, נכון? כאילו יש את השיר הזה של פרחים לך שולחת אימא, נכון? מכתב מאימא, חווה אלברשטיין הייתה שרה, כשהיינו ילדים. כשאתה, אימא מפולניה, פתאום הילד שלה מתגייס לצבא, מה היא יודעת? היא אומרת, אם אתה פוגש טנק, אז תיזהר. ומה זה? כי תצא מחנה, נשמרת מכל דבר, תיזהר כי זה נורא מסוכן. מאוד נאיבי, אבל זה לא נאיבי, נכון? לא, נשמרת מכל דבר רע כאן, הוא לא במובן להיזהר מהאויב. הוא להיזהר מלצלול לדרגה רוחנית נמוכה יותר. כך המשך הפסוק, אפילו בניקיון האישי. כן. אתה יודע, הרב בני, אני זוכר שכשהגעתי לטירונות, בגיל 18, האישה, יצא... מאיפה הגעת? כאילו... הישר מהישיבה התיכונית, אני לא רציתי להתגייס להסדר היה, אז והלכתי ישר לצבא. לאן? אני ביקשתי את האחי, ובגלל המשקפיים, העבוד שלי לא יכול... אמרתי, מה הדבר הבא שאני יכול? שאלתי שם בבקום, ואמרו לי, אחי, זה מה שיש, זה הנדסה קרבית. אמרתי, טוב, אם זה מה שיש, ניקח. וכך יצא שהייתי המתנדב היחיד בכל המחלקה, וגם הדתי היחיד בכל המחלקה. בכל אופן, אני מגיע, כל ההתלהבות וזה, והשפה היא שפת ביבים. איזה שנה זה? 80, אוגוסט 80. זה היה למחרת הבגרות האחרונה. צבי, הבגרות האחרונה למחרת הייתי בבקו. ככה, לא היה לי שנייה ללנשום, אתה יודע. שפה זה שפה של כללות וביבים, ואימא שלך וכו' וכו'. ו... טוב, אוקיי. זרמתי, לא הוצאתי מפי דבר רע, זה לא השפיע עליי מעולם. איך? עכשיו אני גם נזכר של, שבסיום הטירונות כולם ישנו חוץ ממני, אז היו עוד דברים שלא השפיעו עליי שם. אבל, זה הדבר הרע שמפניו מזהירה התורה. אל תדרדר מבחינה רוחנית. וזה בדיוק הפוך למה שמקובל בצבאות העמים, כן? ולצערי הרב גם בצבא שלנו, בתצורתו הנוכחית. זאת אומרת, מדובר כאן, בעצם מה שאנחנו רואים כאן, זה, כמו שאני מבין את הפסוק הזה, את כל ההתייחסות הזאת לצבא, יש כאן אמירה מאוד חזקה שאומרת שהעוצמה שלך אומנם נשענת על יכולתך הפיזית, אתה צריך להתאמן ולהצטייד בנשק הכי טוב, ולהביא את המודיעין הנכון של האויב וכו'. אבל בסופו של דבר נשענת על יסוד עמוק יותר, על יתרון רוחני, על הצדק שלך, על הפיזיקה שלך נשענת על מטאפיזיקה, ואסור לך לשכוח אותה. אתה, אם לא תישמר מכל דבר רע, לא יעזרו לך כל הטכנולוגיות שלך. תשים למה שקורה היום, אנחנו,
היום החלפנו את הצדק בטכנולוגיה. אנחנו מנסים לפתור את האתגור שמאתגרים אותנו אויבינו בגבולות, בעזה, במקומות אחרים, על עצם הצדק הבסיסי של היותנו כאן, באמצעים טכנולוגיים. זה לא עובד. תראה, קודם כל זה מרגש מה שאתה אומר, כי את אותה חוויה של שפה, של נשמרתה מכל דבר רע, אני עזבתי את הישיבה כדי ללכת לצבא רגיל, לא ללכת לישיבת הסדר, וביקשתי גולני, כי זה עם ישראל, והגעתי, ואני זוכר את ההלם של השפה. טוב, אז חווינו את אותה חוויה. אותה חוויה בדיוק. נכון. אני אומר, מכל הדברים, נכון. השפה הייתה שפה זרה לגמרי. לא הייתה מילה שהיא לא כללה. הכל היה נכון. מין, אפילו הדימויים של עברי, הכל היה מאוד בוטה ומאוד אגרסיבי. אני זוכר את הנשמרתה מכל דבר רע, אל תיפול לדבר הזה. אבל אחת החוויות הכי מעצבות, הייתי מפקד מוצב אחרי שנתיים, בסדר, מפקד מוצב, ואמרו לנו שהמחת מגיע לביקור. אתה יודע, מפקד מוצב מול מחת. אתה מכין את החיילים, עמדות, נשקים, ידיעת אויב, כולם מוכנים, כולם מוכנים. ואז מגיע המחת, עומד בה, מגיע לשן ג' אני המפקד, יוצא לקראתו, והוא מסתכל על החייל בשן ג' הוא רואה שהמכנסיים שלו קרועות, והוא לקח אותי לג'יפ שלו, הוא לא נכנס למוצב. הוא אומר, למה המכנסיים של החייל קרועות? למה אתה לא שומר על החיילים שלך? אתה יודע, הוא אומר, נשק, יש לך חיילים, תסתכל עליהם, תצמיח אותם, יש לך אותם במוצב, מה אתה עושה איתם? זה היה מפקד דגול, ממש, שהבין מה זה רוח, הבין מה זה רוח. ואני רוצה לגעת בנקודה הזאת איתך, כי זה, אני חושב שזה ישרשר אותנו לכל הפרשה. אתה אמרת שאת הצדק פתאום מחליפים בטכנולוגיה, שזאת אמירה איומה. פתאום מספיק שאני חבר ב-OECD, אז אני כבר בסדר. לא, התכוונתי לניסיונות לפתור את בעיית בלוני התבירה עם פיתוח טכנולוגי כזה או אחר. כל דבר רצים ישר אל היתרון הטכנולוגי שלנו. אז מה אתה היית עושה עכשיו? אני אומר, יש לך את חוויית הטירונות שלך, ויש לך את המבט של 40 שנה שאחרי, אתה מסתכל, מתבונן, ואתה אומר, אני עושה את זה אחרת. מה החייל שמגיע לידיים שלך, כי תצא מחנה, אני הולך איתך לתוך הפסוק, עם הפרשנות הפנימית הזאת, שהרע, תיזהר, תשמור עליו, תכיר אותו, אל תתכחש אליו, ותנהל אותו נכון, את הרע הזה, שצומח בתוכך. איך אתה לוקח חיילי צהל, שבאים מכל הספקטרום הישראלי, מה הדבר האחד שאתה אומר, אני קיבלתי מפתחות ליד, הצלחתי, עברתי את המשוכה של הבחירות, ואני קיבלתי מפתחות ליד. מה הדבר שהרוח שאתה מכניס שלא נמצאת? אני משיב את מימד הצדק לזירה. שזה? תראה, היום החיילים מגיעים מול עזה, וכל השדר שהם מקבלים הוא שאתם לא שייכים לשום צד. אפילו אמר את סגן הרמטכ"ל לשעבר, גולן, הוא אמר, אין פה טובים ורעים. יש כאן אזרחים ולובשי מדים ושאינם לובשי מדים משני הצדדים. והתפקיד של לובשי המדים הוא להגן על מי שאינם לובשי מדים משני הצדדים. כלומר, אין פה איזושהי חתיכת צדק, כמו ששר מאיר אריאל, גם לי חתיכת צדק, הוא אמר. זאת אומרת, החייל מרגיש שהוא בעצם מהאום. זה לא משנה אם הוא בחברון, או בגבול עזה, או במערת המכפל, או אני יודע מה, בקבר רחל, או בהר הבית. הוא איזשהו מטאורית שנחת כאן בטעות, ותפקידו לא לשמור על קודשי האומה, צדקתה, זכויותיה בארץ הזו. לא. תפקידו לשמור על הסדר. הוא סוג של שוטר. וברגע שהמימד הזה עבד, אנחנו הופכים פה להיות קולוניאליסטים בארצנו, וכל הצדק עבר לצד השני, או כשכל הצדק בצד השני, באמת לא תעזור לך שום טכנולוגיה. לא יעזור לך לא המרכבות, וה-F-35, והצוללות הגרעיניות לפי פרסומים זרים. זה לא יעזור לך מול ילדה קטנה עם מספריים, אתה יודע, או עם איזשהו סכין מאולתר,
שחשה שהצדק זורם בעורקיה. היסוד הזה, עכשיו הנשמרת מכל דבר רע, הוא חלק מבניין הצדק. ולא תקיע הארץ אותך בגלל כל התואבו. זאת אומרת, אתה צריך להבין שביסוד הצדק הוא איתך, אבל זה לא מובטח. אתה תאבד אותו אם לא תהיה ראוי לו. אז בואו ניקח את אותה תבנית של הצדק, ושמדבר על הרבה רוח שבאדם, לעומת מערכות שעוטפות, טכנולוגיות, ואני רוצה את אותה תבנית לנסות לטייל, אבל לא בצד הכללי, הלאומי, כי מחנה על אויביך זה תמיד מבט על, נכון? מבט של אומה, מבט של לאום, מבט של ציבור. הפרשה מלאה חוויות אזרחיות. זאת אומרת, כשאני קורא את המצע שלך, שהוא, נכון, אחת המפלגות היחידות שמציעות מצע שלם, אז יש לך המון מבט אל היחיד. מבט אל האדם שנמצא בתוך החברה. בגלל זה אתה גם מבלבל הרבה אנשים, נכון? כן. כי יש פה צד נורא ליברלי במובן של אחריות אישית. וכשאני מסתכל על הפרשה, סתם אני אתן 2-3 דוגמאות, אתה יודע, כמו אפשר פשוט ללקט בתוך הפרשה. היא נכון, היא מלאה. אבל אני אומר, אני רוצה למוקד הזה, זאת אומרת, צדק וטכנולוגיה, ואני אומר, אני מוסיף עוד מילה ככה לתבשיל הזה, אני אומר, אחריות, בין אחריות אישית לבין אחריות חיצונית, בסדר? כי תבנה בית חדש. ועשית מעקה לגגיך. נכון, לא תשים דמים בביתך, כי יפול הנופל. אתה חושב על תאונות הבנייה, שבשנים האחרונות הגיעו למושג, אני לא יודע אם בונים יותר, להבנתי בונים פחות, אבל נפגעים הרבה יותר. או יודעים לפחות על הנפגעים הרבה יותר. ואתה אומר, מה קרה? מה קרה לאחריות? אין ספק, הזילות הזו בחיי אדם מזכירה קצת את הסיפור של מגדל בבל, שבו העדיפו את הלבנה על פני האדם שנפל. זה שוב הטכנולוגיה. עיקר שהטכנולוגיה פה תתקדם, ובצד הערך, הערך של חיי אדם נופל. אבל אתה יודע, רב בני, יש שם, אני רוצה ברשותך למקד לדוגמה דומה, אבל אוקיי. הנושא הזה של שמירה על חיי אדם, של בטיחות, הוא לכאורה דבר שיכול להיות וקיים בכל קודקס חוקים של כל העמים. כן. כל מקום תרבותי בעולם מבין שצריך לייצר חוקי שמירה. חוקי שמירה. כן. אבל יש בפרשה שלנו מצווה אחת שהיא פרטית, כמו שהגדרת קודם לכן, שקיימת רק אצל עם ישראל. ובעיניי המצווה הזו היא פשוט מדהימה. וזו השבת אבדה. אוקיי, אז בוא קודם כל בשביל הצופים שלנו, אני אקרא, בסדר? לא תראה את שור אחיך או את ציון נידחים, והתעלמת מהם, השב תשיבם לאחיך. ואם לא קרוב אחיך אליך, ולא ידעתו, ואספתו אל תוך ביתך והיה עמך עד דרוש אחיך אותו, והשב אותו לו. וכן תעשה לחמורו, וכן תעשה לסמלתו, וכן תעשה לכל עבדת אחיך אשר תובד ממנו ומצאתה, לא תוכל להתעלם. זה מדהים. בעיניי המצווה הזו היא ממש מצמררת. היא מדהימה. זה לכאורה נשמע דבר מובן מאליו. אתה רואה משהו ששייך למישהו, אתה מחזיר לו את זה. אבל לא כחוק. אם אתה הולך לצופים באנגליה, אם אתה הצופה הטוב, אז אתה הולך לתחנת המשטרה, עשית מעשה טוב, העברת את הזקנה, את הכביש. כן. זה וולונטרי. זה וולונטרי אומר... לחלוטין. כן. בוודאי שזה לא איזושהי חיוב. עכשיו, הצופים צריכים להבין, מדובר פה בחיוב, במסכת שלמה, מסכת בבא מציעא, שעוסקת רק בשאלה הזאת, אתה צריך לקחת את החמור אליך, או את רכושו אליך, ולהשגיח עליו, ולהשקיע כספים בהשגחה עליו, ואחר כך להתקזז מול מי שמגיע, ואחריות כבדה נופלת עליך, ואתה מחויב בה כמו מעקה לגגיך. אחת המצוות הכי קשות, אגב. הכי קשות. זה לכאורה. התורה אומרת, תשב, תשיבם, אפילו 3 ו-4. זה לא נורמלי. זה לא נורמלי. מה אני אשם שמישהו איבד? מה זה קשור? וזה באמת לא קיים בשום קודקס חוקים אחר, גם לא הישראלי. עכשיו, מה הדימי? מה הפואנטה? יש פה באמת פואנטה מדהימה, שהעולם הוא לא סתמי. ולכל חפץ, עטב כביסה, כן?
יש סיבה למה החפץ הזה הגיע לאדם הזה. לכל דבר יש משמעות, לכל דבר יש תפקיד, לכל דבר יש ייעוד, והתפקיד שלנו ישמור לעולם ולאפשר את תיקונו. כשאתה משיב אבדה לי ועליה, אתה משיב את העולם אל תיקונו. האקראיות, כביכול, האמונה שהעולם הוא דיכוטומי, אקראי, פגני, אלילי, מה שהיה הוא שיהיה, אין לי באמת חלק ב... אין איזושהי משמעות שאליה ההיסטוריה זורמת, וממילא אנחנו חיים בתוך ייאוש גדול, ודואגים רק לעצמנו, אלא שיש משמעות לכל דבר, כולל החפץ. זה דבר אדיר, כשאתה חושב בתפיסה האמונית, התורנית, היהודית, ושלכולנו יש אחריות גדולה למימוש אותה בשורה וייעוד גדול שבורא עולם ברא, ולצורך כך נתן לכל אחד בדיוק את מה שהוא צריך, והנה פתאום משהו עבד לו, זה כלי שהוא צריך למימוש ייעודו. יש כאן באמת, בעומק הדברים, במצוות השבת אבדה, שהיא מאוד מאוד מעשית ופרטנית, ומופיעה פה כאיזה פרט קטן של כמו לא תגנוב. נכון, אחד מימיה, כן. אבל פתאום אתה קולט שיש כאן משהו שהוא תפיסה שונה לחלוטין מכל הפגניות הזו, כולל זו המודרנית. אז אני אגיד לך, זה בדיוק חוליה טובה למעבר לחלק השני של התוכנית, כי אתה יודע ש-929 זה כבר ממש שנה חמישית שאנחנו משוטטים, ואתה שותף לכל הדרך, גם כתבת, גם הופעת, ואני בינינו, בתוך הצוות של 929, אנחנו קוראים למפעל הזה השבת אבדה. ככה, ממש. יפה. כי התנ"ך הוא הנכס הרוחני הכי חשוב, ויש מלא אנשים שאיבדו, אבל התורה אומרת לנו שהם לפעמים לא שמים לב לאבדה. נכון? אח שלך לא יודע. אספתו אל ביתך עד ראש אחיך אותו, והשבותו לא. אנחנו דופקים על הדלתות, אומרים, אולי איבדת? זה שלך. זה לא שלי, זה גם שלי, אבל זה שלך. והרעיון של השבת אבדה הוא באמת הדבר שאתה לוקח משהו שאתה רואה אותו ומעריך אותו. אתה אומר, אבל זה לא שלי. זה לא שלי, היכולת להוציא את זה. קודם כל לראות את זה, אחרי זה להוציא את זה מהידיים שלך, ולהשיב לו את זה. זו דרישה גדולה של אחריות. זה אחריות. ועכשיו, תראה, אז אנחנו באחריות של התוכנית, עושים מעבר עכשיו לפרקים של השבוע. אנחנו בסיבוב השני עכשיו של 929, הגענו כבר לקראת סיום ספר מלכים א', ואני יודע שהתוכנית משודרת עכשיו דקות לפני הבחירות. אני לא איש פוליטי, אתה כן איש פוליטי, זאת בחירה גם, נכון? אבל התנ"ך הוא פוליטי. התנ"ך הוא פוליטי, אני אומר, הנביאים שעוסקים, אליהו הנביא פוגש את אחאב. בסדר, זו התמונה של השבוע. מפגש של שני ענקים, צריך לומר, אחד ענק ברוח ואחד ענק במדינה. אתה דיברת על צדק וטכנולוגיה. אין לי ספק שאחאב היה מקבל את הציון המצטיין אצלך במלכות ארץ. כן. רק בשביל הצופים, אני נותן ככה פרמטרים בשביל למדוד איך אתה מודד הצלחה, והוא יצר מערכת של קשרי חוץ מדינה. הכי טובים בעולם. בריתות עם צור, ובריתות עם יהודה, ובריתות עם דרום, והעולם כולו היה נתון לכוחו, היו לו מרכבות, לא מופיע בתנ"ך, אבל מופיע בכתובות, שהם ארכיאולוגיה, 2,000 מרכבות היה לאחאב מבית עומרי. הוא היה המלך הכי נערץ במזרח התיכון. רק שנבין, פרעו רדף אחרי בני ישראל עם 600. כן, והוא 2,000. מצרים העתיקה עם 600 מרכבות. והוא היה לו 2,000 מרכבות. הוא היה סוג של מעצמה, היום מדברים על מעצמה טכנולוגית, גרעינית. הוא היה המילה האחרונה של המזרח התיכון. והוא היה איש עם אחריות. אם אנחנו מדברים על אחריות, כשהייתה בצורת, הוא הלך לחפש מקורות מים. כשאתה בודק אותו, אתה אומר, וואו. אתה מביא את הבצורת. עכשיו... אבל איפה האחריות שלו מתגלה בצורה המדהימה ביותר? נו. כשלבסוף הוא חוטף את החץ. וואי, המוות שלו מדהים. הוא נשאר לעמוד זקוף. עד שהוא כדי שלא יירח לבב העם. זו תמונה הכי יפה בעולם. אם אפשר לדבר על מוות כיופי. איזה מנהיגות, שעומד... ויודע שאם הוא מתמוטט, כל הצבא מתמוטט. אז הוא מחזיק, הוא אומר לרכב שלו, תחזיק אותי,
מהמותניים ומעלה כולם רואים אותו, ולא רואים את הדם ששוטט. עד שכל הדם עוזל, ואז שוקעת השמש, והחוקים של המלחמה במזרח הקדום, השמש שוקעת זה הפסקת אש. מחכים למחר. וזה אומר שהוא הצליח להביא את ישראל לתיקו. ולא להביס את לב ישראל. זה דבר מדהים. הוא היה מלך מבחינת מה שנקרא מלכות ארץ, הוא היה איש מדהים. ועכשיו אני מכניס לתוך החבילה הזאת של ה... אני חושב עכשיו כשאתה מדבר, עולה בי רעיון, אולי זה המהות של שמו, אח אב, הוא רק אב. ולא אמא. אבל כנראה שתכונות אחרות חסרו בו, ולכן אז בוא נגיד אליהו קורא לו אוכל ישראל. אז נגיד עוד שתי תכונות שהם יסבכו לנו את התמונה, ואני מזמין אותך דווקא כאיש מדינה, בסדר? להתבונן בדבר. דבר אחד קטן, לכאורה קטן, הוא היה חמדן. האיש הגדול הזה, שהיה האימפרטור של המזרח, בסדר? הוא היה חמדן. הוא חמד את גינת הירק של השכן שלו, נבות הישראלי. ואז הוא מקמבן בעצם אשתו, איזבל, מערך שלם של עדות שקר, של רצח, רצח של השכן, כדי לרשת, בתור המלך, לרשת הרוג מדינה, המלך יורש את ה... ומארגנים באמת איזשהו דרדור מוסרי שהוא מביא לתהום, אבל זה אירוע נקודתי, ואליהו הנביא מתפרץ לתוך הטריטוריה הזאת של כרם נבות הישראלי, ואומר לו, האדם הזה לעולם, לעולם, האדמה לא תכסה אותו, הוא ירתח לך והוא יוביל לסופך. זה סיפור כרם נבות הישראלי, חמדנות של רגע. אתה שואל, האם אנחנו רוצים להטרג אותו, לחסות על החטא הזה, כדי לתת לנו את המנהיג הגדול הזה, שיש לו את המרכבות ואת קשרי החוץ, ושהוא מופיע עם כל שואי עולם, והוא האבא הגדול, אומר, אך אב, איזה אבא גדול יש לנו, אבל רק חמדנות קטנה, עזוב, תחפה על זה. רגע, והדבר השני, לא עניין אותו עניינים דתיים בכלל. זאת אומרת, כל הנושא של רוח ושל עבודת אלוהים, איזבל רצתה את הבעל, אז שיהיה בעל. הוא לא היה אנטי יהודי במובן, או ישראלי במובן הזה. הוא היה אדיש לזה, אדיש לגמרי לנושא. הוא היה כל כך אינסטרומנטלי, הוא היה כל כך איש המדינה ואיש, אולי האיש של עצמו. האלוהים לא היה קיים בעולמו, לכאן ולכאן. זהו. שמתי את ה... רק שם, מה שנקרא, אני רק הנחתי את זה כאן. עכשיו אני נותן לך לשפוט. אני מוכן לקבל את תמונת המצב כפי שתיארת אותה, למרות שאני בספק אם זו הייתה בדיוק התמונה המדויקת, עד כמה הוא באמת לא היה אכפת לו מנביאה בעל, זה רק העניין של איזבל, אני מסופק בזה. אוקיי. אבל אני לוקח את התמונה כמו שציירת, היא עושה שכל כמו שאומרים, יש, ציירת את זה יפה. יש בסיפור הזה של אחאב אליהו, קודם כל בדיוק את מה שדיברנו קודם לכן על הטכנולוגיה ועל הצדק. הוא באמת היה אלוף העולם, האלוף הפוליטי, איך אומרים, המחלפים והמנופים והטכנולוגיות והמטוסים והכל פעל נפלא והמודרנה והכל, המודרנה זה היה כנראה הבעל באמת, זה היה המודרנה. אבל העיקר כנראה חסר מן הספר, הרוח חסרה. אני רוצה לגעת ברשותך בעניין הזה של כרם נבות, אוקיי? מה באמת הייתה הבעיה של אחאב עם כרם נבות? יש תרבות גדולה שצומחת בעם ישראל, תרבות של חירות, כי אמונה באל אחד ולא אמונה פגנית באלילים הרבה, זהו היסוד המבדיל בין חירות לשיעבוד. יש רק בורא עולם, ורק אותו נעבוד, ולא בשר ודם שפועלים בשמם של אלילים שונים כביכול. הפגניות היא יסוד השיעבוד, זה ידוע. כן. ומה אומרת האמונה הזאת, שאותה הביאה עם ישראל? היא אומרת שלכל יהודי חייבת להיות קרקע משלו. עד כדי כך, שאם איבדת את הקרקע שלך, אתה פטור ממצוות עלייה לרגל לבית המקדש, כי אתה נחשב כעבד. אוקיי? כלומר, היסוד התרבותי הזה, שכבר נספג בדמו של עם ישראל, שלכל יהודי יש את הקרקע שלו, יסוד מקודש.
אגב, תראה מה קורה היום במדינת ישראל, 93% מקרקעות המדינה שייכות למנהל, לכן מחירי הדיור עולים וכולנו עבדים. רק בגלל שלקחו לנו את הקרקע, זה יסוד השיעבוד הישראלי המודרני, הוא שאין לנו קרקע מתחת לרגלינו באמת, היא שייכת למלכות, היא שייכת למדינה, או לאחאביזם, או ליתר דיוק לאיזביליזם, ולא לציבור. ארץ ישראל שייכת קודם כל לעם ישראל, ורק אחר כך למדינת ישראל. אבל נחזור לאחאב. אחאב נמצא בתוך תרבות של בעלים, ואיזבל מכניסה את נביאי הבעל, והורגים את נביאי האמת וכו'. אבל התרבות הזו, שהקרקע שייכת לאזרחים, כל כך חזקה, שהוא המלך הזה, האדיר הזה, לא יכול פשוט לבוא ולחמוס את הקרקע של נבות, סתם כך קיבל לו, כמו כל מלך אחר. תראה עד כמה עמוקה בעצם מאחורי העבודה הזרה, החירות הזו. ואז בא איזבל, אומרת לו, מה הבעיה? אני אראה לך איך עושים את זה. זה יסוד מאוד מאוד חשוב, אבל אם לחזור לשאלה הזו שבין הצדק לבין ה... כן, כלומר, בלי הצדק זה לא ילך. בסופו של דבר זה קורס, ועם כל העוצמה האדירה הזאת לא מחזיקה מים, בלי היסוד הרוחני. בסופו של דבר, אליהו צודק. אז רגע, אני רוצה אותך פה. זה נורא מפחיד אותי העניין הזה. זה נורא נורא מפחיד אותי. בגלל שהטכנולוגיה... אני מסתכל סביבי על מדינת ישראל של היום, וזה נורא מפחיד אותי. לא כי אנשים לא דתיים. זה לא סיכוי. אבל אני אגיד לך משהו, על משה פייגלין. אתה נאבק נגד הפחדים, נכון? כן. אתה אומר לאנשים, תפסיקו לפחד. אז אני אומר גם לך, נכון? כאילו, התמונה יכולה להפחיד, כי הטכנולוגיה משתקת את כולם. היא מטמטמת את כולם. היא מאתרגת את מה שלא צריך לאתרג. והתקווה... היא לייצר תנועה שחורגת מעבר למה שהעיניים רואות. נכון מאוד. המלחמה שלי היא המלחמה בפחד. אני מנסה לייצר תקווה, מנסה לייצר בשורה, מנסה לצקת משמעות אל תוך המציאות האינסטרומנטלית, טכנולוגית, עוצמתית כביכול, שהיא בסופו של דבר כל כך משעבדת, עד כדי כך שדור צעיר שלם עומד בתור לדרכון פורטוגלי, רק לעוף מפה, למדינות פחות מוצלחות כלכלית מאיתנו, אבל גם פחות משעבדות בסופו של דבר מאיתנו. הדור שצומח כאן בארץ, רואה סביבו את כל השפע, ובכל זאת מרגיש חנוק, דור הוואי מה שנקרא, מרגיש חנוק, מרגיש שהוא לא... הוא לא מסוגל לחיות כאן, רק לשרוד כאן. כי אין לו את הקרקע, אין לו את היכולת להגיע לדירה, כי אין קרקע. והמערכות הן כולן מערכות של שיעבוד. שיעבוד הקסטה התחתונה, אני בכוונה מדבר במושגים הודים, פגנים. זה קסטות, זה דור ב' עובד בשביל דור א', ודור א' עובד בשביל הוועדים הגדולים, וכו' וכו'. הכל כאן משעבד. וכשאתה, אבל מצד שני, הכל נראה מאוד מאוד יציב, והכל עובד, ואל תזיז לי את הגבינה שלי, טוב לי בשיעבוד. המלחמה הזאת בלשכנע את האנשים ש... אז א' הצלחה. כאילו לקוות. א', אני מאחל לכולנו את התקווה, אנחנו צריכים לסיים, ואנחנו, כניסת שבת, לדומם את כל הטכנולוגיה ולהיכנס אל השקט הפנימי, נכון? אז אני רק... אין דבר שיותר... הופך אותך לבן חורין. מאשר השבת. אז אני מאחל לך שבת שלום, וגם שיהיה שבוע מבורך. אני מאחל לכם שבת שלום, הרבה שקט, הרבה קשב פנימי. ניפגש בשבת הבא. שבת שלום.